נדבר קצת על נושא של להוציא ידי חובה בספירת העומר וכדומה, קצת נחרוג מהסטנדרט שלנו. אנחנו בעזרת השם בשבוע הבא נחזור למסלול של כשרות. אתם זוכרים שאנחנו עוסקים בנושא של כשרות, בשר בחלב, תערובות, בלי נדר בשבוע הבא אנחנו נחזור לזה. היום באופן חריג אני מתעסק קצת בנושא של ספירת העומר. טוב? לפני שאני אפתח, אני רוצה שמחזיקים את הדפים, עמוד מספר 2, למטה יש לנו שוט רבי עקיבא איגר, אני רוצה שנקרא את זה ראשון. טוב? קשה. המבואר במגילה דף יוטט עמוד ב', זה חרש המדבר ואינו שומע, למאן דאמר דאם לא ישמע לאוזניו לא יצא, אינו יכול להוציא אחרים במגילה. דהוא מקרי, תודה. דור מיקרי אינו מחויב בדבר, כיוון שאינו יכול להשמיע לאוזניו. ואחי קיימלן, גבי תקיעת שופר, וחרש המדבר ואינו שומע, אינו יכול להוציא אחרים. ואם גם כן, כיוון שהוא אינו מחויב בתקיעת שופר, מילא הוא לא יכול להוציא. ובזה יקשה, דמה ישנה מדין יצא מוציא, ובזה לטה לתירוץ הראש, דהמיירי באנשים. אלא על כורכך כדברנו, דאין הפרש בין אנשים לנשים, אלא דעיקר במצווה שאינו בא חיוב הכלל, אין במצווה זו דין ערבות כלל. אני אסביר את הקושיה ואת התירוץ שלו. כולם יודעים שיש כלל בתלמוד שנקרא, מי שאינו מחויב בדבר, אינו מוציא את האחרים ידי חובתם. כולם יודעים את הדין הזה. כדי להוציא ידי חובה אחרים, אני חייב להיות מחויב במצווה הזו. למשל, אישה לא יכולה להוציא איש בתקיעת שופר, כיוון שהיא פטורה, היא לא יכולה להוציא. וכיוצא בדברים האלה, שוב אני חוזר, אישה לא יכולה לברך ברכת המזון לבעלה, כיוון שלפי שיטה אחת בגמרא, בדמסכת ברכות דף כף עמוד ב', אישה פטורה מברכת המזון. יש לנו בגמרא ספק, בגמרא נשארת בתקו, אבל יש לנו 50% שאישה פטורה. כיוון שכך, היא לא יכולה להוציא את בעלה ידי חובה בברכת המזון, ועל זה הגמרא אמרה, תבוא מהרה לאיש שאשתו מברכת עבורו. חזל דיברו בצורה מאוד בוטה. ללמד אותך שהיא לא יכולה להוציא אותו. כדי להוציא ידי חובה, צריך להיות מחויב בדבר. מביא הרבי עקיבא איגר עוד שתי דוגמאות. חרש, המדבר ואינו שומע, אינו יכול לתקוע בשופר בשביל אחרים. למה? כיוון שהוא מופקע ממצוות שופר, כיוון שהוא לא יכול לשמוע, הוא מופקע ממצוות שופר, כיוון שהוא מופקע ממצוות שופר, הוא לא יכול לתקוע לאחרים. כנען אותו הדבר, חרש המדבר ואינו שומע, אינו יכול לקרוא את המגילה לאחרים. כיוון שמצוות קריאת המגילה שונה מכל המצוות של קריאה. שבכל המצוות של קריאה, כמו למשל מצוות קריאת שמה, אם קרא ולא ישמיע לאוזנו, יצא. העיקר לקרוא, מה שכתוב בפסוק, ודיברת בם. לעומת זאת, קריאת המגילה, התנאי בקריאה הוא לשמוע, כי זה עניין של פרסום הנס. כולם יודעים את הדין הזה. לכן פסק מרן השולחן ערוך בסימן תף רש פי תת, שחרש המדבר ואינו שומע, אף אבי שהוא מדבר, ויכול לקרוא, הוא לא יכול להוציא אחרים מדי חובתם בקריאת המגילה, כיוון שהוא פטור. שוב חזרנו לכלל, מי שאינו מחויב בדבר, אינו מוציא אחרים מדי חובתם. שואל רבי עקיבא איגר, אם כך, מהגמרא במסכת ראש השנה דף כ"ט עמוד ב', שם כתוב, מי שיצא מוציא, מה פירוש? אם אדם תקע בשופר כבר לעצמו, בבית הכנסת, ולאחר תקיעת השופר מבקשים ממנו לבוא לקרוא, לתקוע בשופר בשביל בית חולים, או בשביל בית אבות וכדומה, כתוב בהלכה, מי שיצא מוציא, יכול להוציא אחרים. נשאלת השאלה, למה? אם אמרת לי, מי שאינו מחויב בדבר, אינו יכול להוציא אחרים מדי חובתן, למה אמרת מי שיצא מוציא? הרי גם ברגע שהוא יצא ידי חובה, הוא לא מחויב בדבר, איך הוא יכול להוציא? ותרץ רבי עקיבא איגר, יש הבדל בין מישהו פטור לבין מישהו מופקע. שתי הגדרות שונות. כשאנחנו אמרנו מי שאינו מחויב בדבר אינו מוציא, אמרנו מישהו מופקע מהחיוב, כמו חרש, כמו אישה בברכת המזון, כמו אישה בתקיעת שופר. אין לה בכלל חיוב. לעומת זאת, מי שכבר תקע בשופר בבוקר ויצא ידי חובה, עכשיו ברגע זה הוא פטור, אבל הוא לא מופקע מהמצווה, הוא שייך במצווה, רק ברגע זה הוא פטור. על זה אמרו חז"ל, מי שיצא מוציא.
כי עדיין יש לו מושג של ערבות. כל ישראל ערבים זה לזה. שוב אני חוזר על ההגדרה, זה הגדרה שבישיבות משתמשים בנוסח הזה. יש מופקע, יש פטור. תראו את השורה האחרונה של רבי עקיבא איגר, שורה האחרונה. אלא דעיקר, במצווה שאינו בר חיוב הכלל, אין במצווה הזו בין ערבות כלל. מה זה? אינו בר חיוב הכלל. כוונה מופקע. כמו אישה בברכת המזון, אישה בתקיעת שופר וכדומה. מבינים? כנ"ל אותו הדבר לגבי ספירת העומר, כולם יודעים שקטן שהגדיל סופר מיום הבר מצווה שלו בלי ברכה. כולם יודעים, זה שיטת המחת הילוך וכך הלכה. מכאן ואילך סופר בלי ברכה. למה? כי מה שהוא ספר עד כה, אני חושב כמו שהוא לא ספר, זה ספירה של קטן. קטן זה מעשה קוף. כלום, זה לא חיוב. הוא לא יכול לצרף את זה לספירה הבאה. בעצם כאילו הוא התעורר היום והתחיל לספור היום. ביום ה-22 הוא התחיל לספור. מה פתאום שתברך? חסר לך את ה-22 ימים הראשונים. אז אתה לא יכול לברך. אבל ספרתי כשהייתי קטן. ספירה של קטן זה ספירה של מופקע. זה לא בכלל חיוב שאתה... זה בכלל לא שייך בכלל להגדיר את זה כמעשה מצווה שאתה יכול לשייך את זה לרצף של תמימות. זה לא נכנס בתוך העניין של תמימות. ספירה של קטן. מה? יש בזה מחלוקת גדולה בפוסקים, גם בצל אשכנזים. יש אומרים בכל ויש אומרים בכל. הגדרה לא ברורה. בצל אשכנזים יש בזה מחלוקת בפוסקים. למה? כי בצל אשכנזים אין כל כך את העניין שספק ברכות להקל, פחות מאשר אצלנו. כן, בבקשה. למה? אז קודם כל הוא אומר שאם ספירת העומר היא דרבנן, אז קטן חייב מדרבנן. אז למה מפריע לך? התשובה, זה לא ברור בכלל, שנייה, זה לא ברור בכלל שקטן חייב מדרבנן. דעת התוספות במסכת מגילה דף י"ז, דעת הרבה ראשונים, דעת הרמב"ן ועוד, שקטן בכלל פטור. כל החיוב זה חיוב חינוך. מי חייב במצוות חינוך? האבא, בכלל לא הוא. הוא אין עליו בכלל חיוב. אז הוא לא עושה כלום. מי חייב עליו? האבא. בשביל לחנך אותו חייב. אבל זה לא נקרא שהבן עשה מצווה, הוא לא עשה שום מצווה. קטן שעושה מצווה, זה רק הרגל, זה מין אימון, קוראים לזה אימונים, כדי שיתרגל לעשות מצוות. אבל זה לא חדר, זה לא מהות מצווה. קטן שעושה מצווה זה כלום. אין לזה שום תוקף של מצווה. מחלוקת, אז זה לפי דעת הרמב"ן, כן? כל מצוות הקטן. לפי דעת הרמב"ן, מעשה של קטן זה כלום. מילא, הוא לא יכול להוציא אחרים, אפילו בדבר שהוא דרבנן. למה? כי הוא לא חייב אפילו מדרבנן. זה לא שהוא חייב מדרבנן ויכול להוציא דרבנן, אלא הוא לא חייב בכלל. טוב, כל זה הקדמה. עכשיו נבוא לשאלה שהתחלנו לדבר, בואו נחזור בחזרה לתחילת העמוד. נידון בפוסקים, חס וחליל האדם שהיה עונן בימי ספירת העומר, כי אתם יודעים לכולם, הדין המפורסם שכתוב בגמרא, שעונן פטור מהמצוות. למה הוא פטור מהמצוות? חז"ל הפקיר אותו ממצוות בגלל שהוא עסוק בעניין צורכי המת. או משום כבוד המת, או משום הטיפול במת, זה לא משנה עכשיו, יש לנו דעת הראש, אפילו אם לא מטפל ממש במת. עצם העובדה שהוא צריך לחשוב על הנפטר, ולא לחשוב על דברים אחרים, זה גם סיבה שהוא פטור אותו ממצוות אחרות. לכן ההלכה היא שהעונן פטור מהמצוות. מה קורה אם אדם חלילה היה עונן בימי ספירת העומר, והוא רואה שלא יתבלו את הנפטר עד אחרי 24 שעות. דהיינו הוא יהיה עונן 24 שעות. ואז הוא שואל את עצמתו, מילא ספירת העומר עכשיו הוא מפסיד? נו, אין ברירה, אנוס רחמנא פטרי. אבל הוא מוטרד לעתיד. עכשיו הוא לא סופר, מה יהיה עם העתיד? מה יהיה עכשיו אחרי שהוא יקבור את מתו ויחזור להיות בר מצווה, חייב במצוות? האם הוא יחזור ויספור עם ברכה או לא? הרי כולם יודעים את מחלוקת הגאונים ורי, מסכת מנחות, שלדעת הגאונים מצוות ספירת העומר היא מצווה אחת על כל 49 יום. אז אם נשאת היום אחד, כמו שלא קיימת את המצווה, מה התקנה של העונן הזה? תראו מה כותב הנודע ביהודה. בואו נתחיל. ועוד, ועד כאן לא ידחו מפני עמימות, אלא מצווה הנהגת בשעת עמימות, שאז נראה שביטול המצווה הוא מפני כבוד המת. אבל, שיבטל מצווה כמה ימים אחר כבורת המת, זה לא נדחה מפני כבוד המת. ולכן, מי שהכין צורכי חופה, אם יבטל המצווה עבור עמימות, שוב, גם אחר הקבורה יוצחי החופה, עד שיכין מחדש. מי יודע המשך הדבר ויבטל מצוות פרי ורבי אחר הקבורה, לכן לא תידחה כלל. זה נראה לה, אני יודעתי. אם כן, לפי זה היה מותר לזה לספור ספירת העומר, כדי שלא יבטל כל ימי העומר.
אלא מפני שאנו מדונים לא נעשה מעשה לברך, אבל על כל פנים, כמה שבזוג מופה עם רשות ביד העונן לקיים המצווה נחלקו הפוסקים, ולכן בו בלילה יספור בלי ברכה, ושוב ממילא בימים שלאחריו יספור בברכה. בא נודע ביהודה ומחדש חידוש עצום. העונן פטור מהמצוות, נכון הוא פטור, אבל אני מורה לו, כך אומר הנודע ביהודה, שאפילו בזמן שהוא עונן יספור בלי ברכה, ואחר כך, כשהוא יקבור את מתו, אפילו שעברו 24 שעות מלאות, מעט לעט, יממה שלמה, שהוא לא ספר, יחזור ויספור את הספירה הבאה של היממה הבאה עם ברכה. אבל הוא ספר בלי ברכה כשהוא היה עונן, והרי לפני רגע אמרתי לכם שספירה של קטן לא מועילה. הוא אומר, לא, אני אגיד לך, עונן יותר טוב מקטן. קטן הוא מופקע לגמרי מהמצווה. עונן הוא לא לגמרי מופקע מהמצווה, הוא שרח קצת במצווה. לכן הספירה שלו מעולה לרצף. קצת לרצף, זה נקרא שיש פה רצף. תראו מה כותב המגן אברהם בסימן תפרי צד יגבל לגבי קריאת המגילה. שם הוא דן, מה הדין, היה עונן, בזמן שעונן קרא את המגילה ואחר כך קבר את מתו. האם יחזור ויקרא עוד הפעם, או שקריאת המגילה כשהוא קרא כשהיה עונן יצא? אז הוא פוסק שיש מקום להגיד שאם הוא קרא את המגילה כשהוא היה עונן, יצא ידי חובה ולא יחזור ויקרא. תראו מה כותב. סימן תפרי צד יגבל סיף קטן תז. ולפי מה שכתבתי בסימן עין א', דין רצה להחמיר רשאי, אם כן יוצא במה ששמע בציבור, כשהוא היה עונן, די עיקר במקרא מגילה קודם לאמת, ואם כן חיה במקרא מגילה. חותמי הרב מביא בספרו ראיה מהמאירי, קרא לכם את הלשון עכשיו במאירי, במסכת ברכות דף י"ז. שם דן המאירי, מה הדין אם היה עונן שברך ברכת המוציא, מתכוון להוציא אחרים ידי חובה? האם האחרים יצאו ידי חובה או לא יצאו ידי חובה? תגידו לי, ודאי שלא יצאו. הרי אמרנו קודם, שבשביל להוציא ידי חובה בשומע כעונה, צריך להיות מחויב בדבר. מי שאינו מחויב בדבר, אינו מוציא אחרים ידי חובה. הוא לא מחויב עכשיו. עונן לא יכול לברך. פטור מהברכות, אסור לו לברך. בכל זאת כותב המאירי, שאם בדיעבד העונן כיוון להוציא אחרים ידי חובה, יצאו ידי חובה. תראו בפנים. ואינו מברך המוציא. רצה לומר, שאינו צריך לברך המוציא לעצמו. ויש מפרשים שאם מברכה לא יצאו אחרים אחר שהוא פטור ממנה. כך יש כאלה מפרשים. ומכל מקום נראה לי, דבדיעבד, מי היצאו? אומר המאירי, שאם עונן ברך המוציא והתכוון להוציא אחרים, בדיעבד יצאו. כך כותב המאירי. תשאלו, למה יצאו? הרי הוא מופקע מהמצוות. כנראה חוזרים לכלל שאמרתי קודם. יש הבדל בין מופקע לבין פטור. המאירי מבין שעונן לא נקרא מופקע, עונן נקרא פטור. פטור יכול להוציא אחרים, כי הוא שייך במצווה. מי לא יכול להוציא אחרים? משהו מופקע. עונן לא מופקע. אני עושה חבנה פטרה, עוסק במצווה, פטור מהמצווה. זה הגדר. מה הגדר של עונן? עוסק במצווה, עוסק עכשיו בכבוד הנפטר. מוטל עליו עכשיו לכבד את הנפטר. עוסק במצווה, פטור מהמצווה. אבל לא כתוב שעוסק במצווה, מופקע ממצווה. כתוב פטור. פטור, בדיעבד, יכול להוציא אחרים. ואם כיוון להוציא, יצא. עוד חידוש. תראו מה כותב הפרי מגדים בפניכה לאור החיים. ואם העונן, אם עשה מצווה והוציא רבים, כמו שופע בראש השנה, ודעתו לקבור את מתו היום על ידי עקום, וביום ב' על ידי ישראל, אם הוציא רבים, אלא זה מחויב קרים עם ב', אלא עוסק במצווה אחרת, וכן משמר את המת וכדומה ומוציא דיעבד אחרים. וכן, אם אין אחר רק הוא, פשיטה דמוציא מצווה דרבים עדיף. מה מפורש? שאם יש עונן, איך יכול להיות עונן ביום ראש השנה? הרי ראש השנה מפקיע דין עונן, לא יכול להיות עונן בראש השנה. אז הוא מביא דוגמה. כגון, דמיינים שלפי ההלכה, היום זה לא נהוג. אבל ההלכה בזמן התלמוד, או בזמן השולחן ערוך, היו קוברים את המת ביום טוב ראשון של ראש השנה, על ידי גוי, כדי שלא יהיה ביזיון של הנפטר, שלא יסריח, אז היו קוברים אותו. איך קוברים אותו? נותנים הוראה לגוי לחפור את הקבר, להוביל אותו ולהוליך אותו. כל המלאכות עושים על ידי גוי. והיהודים מלווים את הנפטר. וכתוב שמותר לעשות את זה. למה? משום כבוד הבריות. מלאכות דרבנן מותר לעשות, אז מלאכות דרבנן זה ללוות,
לחפור את הקבר שזה מנחה דאורייתא, נותנים לגוי לעשות. ככה היו עושים פעם בזמן יום טוב ראשון. היום זה לא נהוג. היום דוחים את זה לאחר יום טוב. אבל אם האדם הזה החליט לקבור את מתו ביום טוב ראשון של ראש השנה, באותו רגע שהוא החליט כך, הוא נעשה עונן. למה? הוא מטפל בצורכי הנפטר. פטור מהמצוות. ולציבור הזה אין חזן. רק החזן הזה יודע לתקוע. רק הוא יודע לתקוע. אומר הרב הפרי מגדים, הוא יכול להוציא אותם מדי חובה. מצווה דרבים עדיפה. מה זה קשור למצווה דרבים? אבל הוא מופקע מהמצוות. הוא לא שייך במצווה. הרי אמרנו, מי שאינו מחויב בדבר אינו מוציא אחרים מדי חובתן. התשובה היא, יש פטור ויש מופקע. התשובה היא, הוא פטור, אבל לא מופקע. ראיה רביעית, השואל הוא משיב. תשובת השואל למשיב לא מצאתי בפנים, כך שאני לא מביא לכם אותה במקור, אבל אני מביא אותה מתוך יביע עומר. תראו, יביע עומר חלק ג' סימן כ"ז. לכן מצאתי, בשו"ת שואל ומשיב מהדורת עניין חלק ד' סימן כאב. מעניין סופר עונן שכתב תפילים. דפשיטלן למיקרי שפיר בר קשירה, והתפילים קשרות. וכן כתב בשו"ת פרי השדה חלק ד' ונסתיים ממה שכתב החתם סופר בליקוטים, שהעונן רשאי להיות מוהל כשאין אחר. דשפיר שייך בר חיובה מהתורה. אתם יודעים שיש הלכה, וקשרתם וכתבתם. למה נשמחה פרשת קשירה לכתיבה? לכמה הלכות למדו מזה? קודם כל למדו דין שמאלי וימני. אתם יודעים איך מודדים את השמאלי והימני? לפי כתיבה, כך כתב מרן השולחן ערוך. ומה, מאיפה לקחו חכמים שהמודד הוא כתיבה, שנאמר הוא קשרתם וכתבתם? אז המדד הוא כתיבה. יש כאלה שהם שמאליים, כותבים בישמאל, אבל עושים מלאכות בימין. אז אנשים האלה מודדים אותם לפי שמאל. טוב, אין לנו זמן עכשיו להרחיב בזה. אלו דברי מרן השולחן ערוך, סימן למדי. אבל יש עוד לימוד שלומדים הוא קשרתם וכתבתם. מה הלימוד השני שלומדים הוא קשרתם וכתבתם? לומר לך שנסמכה פרשת קשירה לכתיבה. לומר לך, מי שישנו בקשירה, ישנו בכתיבה. מי שאינו בקשירה, אינו בכתיבה. לומר לך שאישה שכתבה תפילים, התפילים פסולות. ולמה? כי אישה פטורה ממצוות תפילים. אישה פטורה ממצוות תפילים. כמה שהיא פטורה ממצוות תפילים, התורה התנתנה תנאי. מי שישנו בקשירה, ישנו בכתיבה. מי שאינו בקשירה, אינו בכתיבה. מעשה שהיה, שהיה אדם עונן, שהוא סופר סתם. הוא היה לו קצת פנאי, ראה שאין לו מה לעשות, כתב תפילין. בזמן שהוא עונן. ובה נשאלה השאלה הזאת, האם התפילין הללו קשרות או פסולות? הפרשה הזו שהוא כתב, האם קשרות או פסולות? באו והתחילו לדון, הרי עונן, בזמן שהוא עונן, מופקע במצוות תפילין. הוא לא שייך במצוות תפילין. אסור לו להניח תפילין. אז לכאורה כמו אישה. אז אם הוא כותב תפילין, התפילין פסולות. הוא קשרתם, הוא כתבתם. מי שישנו בקשירה, ישנו בכתיבה. האם התפילין קשרות? רצו הרבה פוסקים לאסור. בא שואל ומשיב, הרב שאול נתנזון, מגדולי רבני פולין, הוא אומר, לא, מותר, תפילין קשרות. למה? הוא אומר, זה לא נקרא שהוא מופקע ממצוות תפילין. זה נקרא רק שהוא פטור ממצוות תפילין, אבל הוא לא מופקע. כשהתורה אמרה, מי שישנו, ישנו, וקשרתם וכתבתם, היא דיברה מי ששייך. להפוק עם מי שמופקע, כמו אישה. אישה נקראת מופקעת, אכן התפילין שלה פסולות. עונן לא נקרא מופקע. כמה שכך, התפילין שלו קשרות. חידוש עצום, בשל שואל ומשיב, וכל זה מוביל אותנו למסקנה הזו שהתחלנו בה. שעונן לא נקרא מופקע מהמצווה. ואז אנחנו חוזרים בחזרה לפתיחה שבה התחלנו, עניין הנודע ביודע, שאם העונן ספר את הספירה באותו היום של אותו היום כשהוא עונן בלי ברכה, זה יחשב לו שהוא יספר מעניין זה שבהמשך הוא יכול לספור עם ברכה, כי זה נקרא תמימות תהיינה. לא חסרה לו ספירה. זה לא דומה לספירה של ילד קטן שיגדיל, שזה לא מועיל להצטרף. למה? כי קטן שיגדיל הוא מופקע. עונן הוא לא מופקע. הוא שייך, רק הוא פטור. לכן הספירה שלו מועילה. כן, בבקשה. לא, זה לא אמרנו. אמרנו שהוא פטור. אני שואל אותך. אדם שכבר תקע בשופר, אדם שתקע בשופר, יכול עכשיו לחזור ולתקוע ולברך לעצמו? ודאי שלא, זה ברכה לבטלה, מה זה קשור? כלומר, יש דבר כזה שנקרא פטור. אז אני אומר שהגדר שלו הוא פטור. בסדר, הוא פטור, אבל לא מופקע. אבל לאחרים הוא יכול להוציא. שני עניינים שונים, זה בדיוק מה שאמרנו. אף אחד לא בא לשנות את הסטטוס של העונן. כולם יודעים שעונן פטור. מעניין אסור לו לברך.
אנחנו לא באים לחדש פה חידושים נגד השולחן ערוך. באנו לשאול מה מסתתר מאחורי הפטור הזה. האם בפטור הזה כתוב הפקעה, או כתוב רק שאנוס רחמנה פטרי. מבחינת אנוס אין לו ברירה, אז הוא לא עושה. אבל שלא, הוא לא הפקיר אותו מהמצוות. הוא עדיין שייך. הוא יכול להוציא אחרי מדי חובה. זה היינו כמה הוכחות. פעמים מגבים, עניין תקיעת שופר. מגן אברהם, עניין קריאת המגילה. שואל ומשיב, מעניין תפילין. חתם סופר, עניין מועיל. ציבור שאין להם מועיל. הרי כתוב בהלכה שאסור למנוע למי שלא בר חיובה. גוי שמן זה דבר חמור מאוד. מילה, מה זה מילה פסולה? מסכן, מה יעשו לך? תחו לו עוד פעם, לא יכולים. אבל תחילו לעשות תפת דם ברית. כמו שהוא נולד מהול. אחרי שהוא יבריא, צריכים לעשות את התפת דם ברית, כי יש לו פגימה. כי מלו אותו מישהו לא גוי. אז נדמיין עכשיו, מי שימו לו אותו דבר שהוא לא בר חיוב, אז זה פסול. בכל זאת כתוב בהלכה, אומר אתה מסופר, אין להם מועל. יש מועל עונן, תקראו למועל העונן שהוא ימול אותו. הוא לא בר חיובה. זה לא נקרא לא בר חיובה. הוא פטור ממצוות. אבל הוא יהודי, זה לא גוי. הוא לא מופקע לגמרי, הוא רק פטור. לכן אם הוא מן, המילה שלו כשרה. הוספנו ואמרנו דבר חמישי, הנודע ביודע, שהספירה שלו מועילה. למה הספירה שלו מועילה? כי סוף סוף הוא שייך. הוא לא מופקע מהמצוות. אם הוא לא מופקע מהמצוות, הוא שייך בעניין זה. טוב, אתה מדבר על נשיאת כפיים או עבודה בבית המקדש, זה שני דברים שונים. נשיאת כפיים כתוב בהלכה בפורש שכהן באלמון כן ראוי לשאת כפיו, רק מומים שהם חריגים ונראים לציבור, חז"ל תקנו שאסור לו לשאת את כפיו, כדי שלא יתבוננו בו ויסתכלו ואז ישיח דעת מהנשיאת כפיים. אבל כתוב עליך שאם הוא רגיל בעירו וכולם מכירים בו, אז הוא יכול לשאת את כפיו. שני דברים, אתה מערב. נשיאת כפיים, אפילו כהן בעלמום נושא כפיו. עבודה בבית המקדש, כהן בעלמום אסור לו לעבוד. ואם הוא עבד, עבודתו פסולה. כהן בעלמום שזרק את הדם, הקורבן פיגול. הקורבן הזה פסול. צריך הבעלים לקחת את הקורבן, להביא שה חדש או כבשה חדשה, ולהקריב אותה מחדש, ואחר כך הוא יתבע אותו לבית הדין. יגיד לו, אתה פסלת לי את הקורבן, אתה צריך לשלם לי. זה כבר תביעה שיתבע אותו בבית דין. על זה כמו מוני שעשה לו. אבל מצד ההלכה, כהן בעלמום, זה שני עניינים. כהן בעלמום הוא לגמרי לא ראוי לעבוד עבודה בבית המקדש. הנה, זו פרשה שקראנו השבוע. פרשת אמור. כן, נו? שנייה, כן, מה אתה שואל? זה לא בגלל. עונן זה לא בגלל שהוא הולך להתחייב. עונן זה בגלל גדר אחר. זה גדר שאונוס חמנה פטרי. זה לא גדר מופקע, זה גדר פטור. קטן זה גדר שהוא בכלל לא חל עליו החיוב. החיוב מתחיל בקטן רק אחרי שהוא יגדיל. לפני כן אין כלום. כל מה שאנחנו מרגילים את הקטן זה מבחינת הרגל, כדי שלא יבוא בגיל 13 להגיד אני מורד במלכות, לא רוצה לקבל יהדות. אנחנו מרגילים אותו ליהדות. זו המטרה. זה היינו מושג של חינוך. אבל זה לא הפשעת שהוא עושה מעשה של חיוב. קטן לא עושה כלום. טוב. כן, מה אתה שואל? נו. שיטה אחת, בדיעבד יצאו, כן. לא יחזרו ויחזרו. מה, אני אמרתי לא ברכת המזון, אם אתה רוצה דווקא להגיד, זה מאירי לדבר ברכת המוציא. אז זה גם לא הזכרתו, זה חמישה דברים הבאנו. מאירי מסכת ברכות אפית זין כתב, שאם הוא ברך ברכה ברכת המוציא לאחרים, הוציא אותו מדי חובה, כך כותב המאירי. לא, דבר מעניין מאוד. לעצמו הוא לא מקיים, מעביר אותה לאחרים. יש דבר כזה, אתה יודע, אתה רוצה לשמוע איך יש דבר כזה? אדם שעושה קידוש בליל שבת, דיברנו על זה כשהיינו פה, לפני חצי שנה דיברנו בהלכות קידוש, אז דיברנו על זה. אדם שעושה קידוש בליל שבת, ומגיע לאדם שבא מבית הכנסת, אמא שלו אישה מבוגרת, לא יודעת לעשות קידוש, היא נמצאת בביתה, הוא הולך לביתו, בדרך לביתו הוא נכנס לבית אמא, ועושה לה קידוש, הוא לא אוכל שם, הוא לא אוכל. ואם הוא לא אוכל, הקידוש לא חל לגביו. זה הלכה מפורשת. אני מברך, ומוציא ידי חובה את אמי, היא מתכוונת לצאת, והיא אוכלת קידוש במקום סעודה. אני בעצם עושה קידוש ומעביר את כל הקידוש לאחרים. אני לעצמי לא לוקח מהקידוש הזה כלום.
אני אומר ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הכל בשביל אחרים, לא בשבילי. יש דבר כזה. איך זה יכול להיות? אז זה ברכה. אני אומר ברוך אתה השם. התשובה היא, יש כוח להעביר את הברכה לאחרים, דין שומע כעונה, כאשר יש כל ישראל ערבים זה לזה. בעצם מתחדש שעונן הוא בכלל הקטגוריה שכל ישראל ערבים זה לזה. הוא לא יצא מהכלל של פרשת הערבות, הוא גם נמצא בישראל, הוא גם נמצא בכלל ישראל, הוא לא מופקע. מי יצא מכלל ישראל? מי שלגמרי לא שייך במצווה. אישה בתקיעת שופר לא שייכת במצווה, לכן היא לא יכולה להוציא אחרים. היא לא יכולה לתקוע בשופר, אפילו מי יודעת לתקוע, היא לא יכולה לתקוע בשביל בעלה. לעולם לא. למה? כי היא מופקעת מהמצווה. אין ישראל ערבים זה לזה, למצווה שאתה פטור עליה. מה שהתחדש פה, שעונן, אפילו שהוא פטור, והוא לא נקרא שהוא יצא מכלל ערבות, הוא נמצא בתוך הקטגוריה של ערבות. כמו המקרה שהבאתי לך קודם לגבי קידוש, יכול להיות מצב שאדם עושה קידוש בשביל אחרים, כאשר הוא לא לוקח לעצמו מה קידוש שום דבר, כל הקידוש הוא נותן לאחרים. למה הוא לא לוקח לעצמו? כי יש תנאי קידוש במקום סעודה, וכאן הוא לא עושה קידוש במקום סעודה, ובכל זאת זה מועיל. יפה מאוד, נעבור לנושא שני שקשור בשאלה הזאת, עניין ספירת העומר, שגם כן ספירת העומר, מקרה שדנו לה בשוט הר צבי, סימן ההיני. וכן שמעתי בשם הגאון הגריד מבריסק, זה בעל בית הלוי, אביו של רב חיים, שעשה כן ביותו מתפלל בתור שליח ציבור לפני הציבור, מימי הספירה, והוא לא היה יכול לברך מפני שחיסר יום אחד. ביקש מאחד המתפללים עמו שלא יברך לעצמו, אלא שהוא יברך כשליח ציבור ויוציאו בברכתו. המקרה היה מעניין. בית הלוי שכח פעם אחת, קורה גם בן אדם כמו הבית הלוי שכח פעם אחת ולא ספר. היה טרוד בגרסתו, טרוד בגרסה, כלשון הגמרא. שכח. היה לו לא נעים. כבוד התורה, הוא רב של העיר, ואצל השינזים מאוד מאוד מכבדים את המושג הזה שמר הדעת היברך. מה הוא יגיד להם? שכחתי יום אחד. זה לא הסתדר לו. אז הוא מצא פטנט. מה הפטנט? קרא לשמש. שמש, בסוד העניין. אומר לו, תשמע, אתה לא הסתדת, נכון? אתה חייב במצוות ספירת העומר עם ברכה. תן לי שאני אכוון להוציא אותך ידי חובה. אני אברך בשבילך. אני אגיד בכל את הברכה, אכוון להוציא אותך. הציבור יחשוב שאני מברך בשביל שאני חייב לעצמי. האמת, כלפי שמעיה גליה, שאני לא חייב לעצמי, אבל לפחות לא יהיה פה ביזיון של כבוד התורה. כך הוא עשה את ההסדר הזה. כך מספר הגאון שוט הר צבי, רב צבי פסח פרנק, הגאון בית הלוי, אביו של רב חיים. אבל תדעו שזה נושא מאוד מאוד קשה. האם באמת אפשר לעשות את זה או לא? יש מקום להעיר שהרי באותה שעה שהוא שכח יום אחד ולא ספר, הוא נעשה מופקע מהמצווה. הוא התקיע את עצמו מהמצווה. הרי הוא לא יכול לקיים לעצמו. ברגע שהוא לא יכול לקיים לעצמו, אז הוא לא בר חיובה. אם הוא לא בר חיובה, איך הוא יכול להוציא אחרים מדי חובתן? מה זה עזר שהוא קרא לשמש ואמר לו, אני מתכוון להוציא אותך? בשביל להתכוון להוציא, צריך שהוא יהיה שייך. הוא לא שייך. למה הוא לא שייך? בגלל שהוא הפסיד יום אחד. האם זה כך או לא כך? תראו מה כותב הר צבי בתשובה הבאה, סימן קכ"א. כן, זה ראיתי לבעל הכנסת הגדולה בתשובתו, משיג שם על רבני סלוניקי, שאורו, ואף על גב דקאי מלן, למי שחיסר יום אחד מספירת העומר, יספור אחר כך בלי ברכה. מכל מקום, אם יש לו להוציא לאחר, יכול לספור בברכה. אז רבני סלוניקי הורו כמו הבית הלוי, שאפשר לעשות את זה. ועל זה שם, כתב שם בזה הלשון מי, הכנסת הגדולה, רבי משה בן בן אשתי, רבי חיים בן בן אשתי, סליחה, שוב ראיתי, ואפילו למי שאינו יודע לברך, אינו יכול לברך בשבילו, כיוון דאי הוא גוף עליו בחיוב ההוא לברכה. דמה שאמרו, אם יצא מוציא, היינו דווקא במישהו בחיובה, אלא שנפטר מפני שכבר יצא ידי חובה. אבל בנידון זה, שדילג יום אחד, דגבר עליו בחיוב הכלל לברך השנה הזאת על הספירה, אינו מוציא לאחרים עד כאן לשונו. בעצם בנושא הזה, האם הפטנט של הבית הלוי טוב או לא טוב, נחלקו רבני סלוניקי מול הכנסת הגדולה שהיה רב בטורקיה באזמיר. הרב בא לכנסת הגדולה, טוען שזה לא מועיל בשום פנים ואופן. למה? כי מה שברגע שהוא דילג יום אחד, הוא נעשה מופקע ממצוות ספירת העומר, והוא לא יכול להוציא אחרים. לעומתו, רבני סלוניקי סברו, שאפילו שהוא שכח יום אחד, הוא יכול להשלים. תראו מה כותב על זה הפרי חדש, כבר
עולם כמנהגו נוהג, הכל כתוב בספרים. הפרי חדש לא ידע את המחלוקת הזו של כנסת הגדולה ורבני סלוניקי, אבל הוא מביא את זה. גם בהלכות ספירת העומר, סימן תף פייטט. כל שאינו מחויב בדבר, אינו מוציא את הרבים מדי חובתם. וענן קיימנון, לימן דסבירה לן, וכל שאינו מנה בלילה, שוב הפסיד הספירה. וכן מה שכן, אפילו דלהב השליח ציבור, ואיקה שאינו בקי שרוצה לצאת בברכתו, מה בכך? הרי הוא מברך ברכה לבטלה, שהרי אינו מחויב בה, וגם השומע ממנו לא יצא. ואין לומר, מי דלב בר ספירה הוא, אבל מכל מקום מחויב בדבר קרינן בה. אם תענה לי שיש הבדל בין מופקע לבין פטור, שהוא נקרא מחויב, רק הוא לא יכול לספור, לטה. וגרסים בירושלמי דמגילה, בן עיר אינו מוציא בן כרך, לפי שאינו מחויב בדבר. אבל גם דאי הוא הווה ביי, הווה מצי למעיקר דירתו, ליל תתוו, והיה מתחייב כאן וכאן כדאי טעתם. לכל שכן בנידון דידן, דלב בר חיובה הוא כלל. מביא ראיה פרי חדש לדבריו מהגמרא במסכת, בתלמוד ירושלמי מסכת מגילה. שם כתוב שמי שגר בתל אביב וקיים מצוות הפורים, נאמר בתל אביב ביום י' ד', ומבקשים ממנו בירושלים לבוא אליהם לבית הכנסת לקרוא את המגילה בשבילם. לא להיות שם באותו לילה, רק לקרוא ולחזור הביתה. הוא לא יהיה בר חיובה. אז כתוב בירושלמי שהוא לא יכול להוציא אותה מדי חובה. למה? כי הוא לא מחויב בדבר. איך הוא יכול לקרוא בתתוו? הרי הוא כבר יצא את החובה ב-י' ד', הוא כבר יצא את החובה של עצמו ב-י' ד'. אז מה אתה קורא בתתוו? אתה שייך בחיוב של תתוו? אתה מופקע מהחיוב של תתוו. אז כתוב, בן עיר, אינו מוציא בן כרך. כך כתוב בירושלמי. אפילו שיש אופציה שהוא יתחייב. איך יש אופציה שהוא יתחייב? אם הוא ילך לישון באותו לילה. תראו לעצמכם שהוא יגיד, אני הולך לישון פה. והוא יישאר ללום, הוא יהיה חייב. ובכל זאת, אם לא נשארת ללום, אתה לא יכול להוציא. מכבחומר אותו רב שדילג לילה אחד או יממה אחת ולא ספר שאין לו אופציה עכשיו להיכנס לחיוב, מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? הוא יכול להחזיר את זה שהוא שכח? הוא לא יכול להחזיר את זה שהוא שכח. שכח? זהו, זה נגמר. אתה לא יכול לתקן, מעובד שאינו יכול לתקון. הוא לא יכול לתקן את אותה שנה. שנה הבאה ירחם השם, אבל השנה הזאת אתה לא יכול לתקן. אז מאיך התאיתי? איך אפשר לעלות על הדעת שאתה יכול לכוון להוציא את השמה שלך ידי חובה? זה לא נתפס בהיגיון. אמר פרי חדש, לכן פשוט שזה אסור וזה ברכה לבטלה. אנחנו רואים פה שתי גישות מרכזיות. האם זה שהוא לא ספר עשה אותו מופקע? או שהוא עשה אותו רק שהוא לא חייב, אבל הוא לא מופקע. אם יכול להוציא, הוא יכול להוציא. הלכה למעשה כמובן שצריך להחמיר, שלא להוציא. אבל שוב פעם רואים את אותו יסוד. עוד דבר שמביא אותנו למחלוקת הזו, זה המגן אברהם בסימן למתי ציב קטן אי בלכות תפילין. תקראו בפנים. שאינו בקשירה. נראה לי. ומי שנקטעה ידו השמאלית. אף על פי שאינו בקשירה, כשר לכתוב תפילין. דגברה בר חיובה הוא. אלא פומה הוא דקאיב לי. האם היום באבן העזר פרק בסדר חליצה, סעיף מנבאב. אומר לנו הרב המגן אברהם, מעשה שהיה, סופר סתם מדופלם, שפרנסתו הייתה מהסופרות, הוא כותב מזוזות ותפילים, וקרתה לו תאונה קשה מאוד, ונקטעה ידו השמאלית, לגמרי, חס וחלילה. ואותו אדם מסכן, לא יכול לקיים מצוות תפילין של יד, אין לו מה לעשות, הוא מניח רק תפילין של ראש, הוא לא יכול להניח תפילין של יד על יד ימין, ונגד הגזרת על הכתוב, על ידך, יד כהה, יד כהה נקטעה, הוא פטור במצוות תפילין, הנוסח מנה פטרה. טוב, מניח רק של ראש. עכשיו נשאלה השאלה, אבל יד ימין שלו נשארה, הוא רוצה להתפרנס מכתיבת סופרות של תפילין. האם מותר לו לכתוב או לא? לכאורה יש כאלה שיגידו שאסור לו לכתוב, למה? מי שישנו בקשירה, ישנו בכתיבה. מי שאינו בקשירה, אינו בכתיבה. הוא ישנו בקשירה, הוא מופקע במצוות קשירה, אין לו יד. הוא לא מקיים מצוות. אתה אומר שהוא לא מופקע. בסדר, שומע. מה מגן אברהם? אומר את מה שהוא אומר. אומר לא, הוא רק פטור. אין לו יד, הוא פטור. אבל הוא לא מופקע מהחיוב, הוא לא דומה לאישה. אישה באמת לא שייכת בקשירה. כי התורה לא חייבה אותה. את היהודי המסכן הזה התורה מחייבת. אלא הוא לא יכול ליישם את החיוב שלו. הוא לא יכול להביא את החיוב שלו לידי מעשי. מסכן, אין לו נתונים. אבל זה לא שאין לו חיוב. יש חיוב, רק הוא לא יכול לבצע. לכן זה נקרא ישנו בכתיבה. הוא לא יכול, ישנו בקשירה.
נקרא ישנו בקשירה, מלך יכול לכתוב. הוא פטור מקשירה, בגלל שאין לו יד. אבל זה לא הפשט שהוא מופקע. כך לומד המגן אברהם. מביא ראיה מעניין חליצה. מה זה החליצה הזאת? תוספות במסכת יבמות, דף מ"ד עמוד א', תראו בפנים. כל שאינו עולה לחליצה, אינו עולה לאיבום. כך כתוב בגמרא. הגמרא אומרת, אישה או איש, יבם או יבמה, שאין להם מצוות חליצה, לא יהיה להם גם מצוות איבום. כלומר, כדי שיהיה מצוות איבום, צריך שתהיה אופציה לחליצה. אבל אם אין אפשרות לחליצה, אז גם אין מצוות איבום. הבאטליה. איזה אישה יבמה עושים איבום? אישה שראויה לחליצה. אבל אישה שאינה ראויה לחליצה, אין בה מצוות איבום. כלל בתלמוד. כל שאינה עולה לחליצה, אינה עולה לאיבום. שואל התוספות במקום קושיה עצומה. ואם תאמר, והרי חרש וחרשת, ואינם עולים לחליצה, ועולים לאיבום. כדמה בפרק חרש. כתוב בגמרא שחרש וחרשת אין להם חליצה. למה? כי חליצה צריך לומר בית חלוץ הנעל. והוא לא יכול להגיד בית חלוץ הנעל. לא יכול להגיד בית חלוץ הנעל. חרש וחרשת. כיוון שכך, לא עושים חליצה בחרש וחרשת. שואל תוסות, אבל כתוב שחרש שעשה איבום, קנה אותה. איך קנה אותה? הרי אמרת שכל שאינה עולה לחליצה, אינה עולה לאיבום. והרי אין חליצה מחרש וחרשת. אז למה יש איבום מחרש וחרשת? תרץ התוספות, ויש לומר, דעתם בני חליצה נינו, אלא דפומיו הוא דקאיבלה. אומר תוספות, מה שהגמרא אמרה, כל שאינה עולה לחליצה, אינה עולה לאיבום, התכוונה הגמרא שהיא מופקעת מחליצה. ומחרש וחרשת, היא לא נקרא מופקעת מחליצה. היא שייכת בחליצה. אלא בפומה יהודה קאיב לה. יש בעיה בפה. היא לא מצליחה להגיד בית חלוץ הנעל. כמי שהיא לא מצליחה להגיד בית חלוץ הנעל, לכן אי אפשר ליישם. כשאתה לא יכול ליישם, זה לא נקרא שאתה לא שייך. זה לא נקרא שאתה מופקע. רק אתה לא יכול לקיים. זה ההבדל. אבל זה נקרא שאתה שייך. אלו דברי התוספות. אומר מגן אברהם, אותו דבר בעניין תפילית. בוא נראה יהודי שנקטעה ידו השמאלית חלילה, והוא לא יכול לקיים מצוות תפילין מחמת שאין לו יד שמאלית. מה פירוש הדבר? שהוא נעשה מופקע מתפילין, או שהוא שייך בתפילין רק הוא לא יכול לקיים? בדברי התוספות רואים בחליצה, שזה נקרא שהוא שייך בתפילין, זה נקרא שהיא שייכת בחליצה, ולכן היא עולה לאיבום. אז אם הוא שייך בתפילין, שייך שאותו אחד יכתוב תפילין, אפילו שידו השמאלית נקטעה. כל זה ראיה של המגן אברהם, מהעניין הזה של פומיו דקאיבלה. מאידך, אבני נזר חולק על המגן אברהם. סובר שבאמת התפילין, אסור לו לכתוב תפילין. מי שנקטעה ידו השמאלית, אסור לו לכתוב תפילין. למה? נקרא שהוא לאו בר קשירה. באותו רגע שנקטעה ידו השמאלית, הוא מופקע ממצוות תפילין, מופקע ממצוות תפילין, זה נקרא לאו בר קשירה, שלום על ישראל. לא יכול לכתוב. מחלוקת בין המגן אברהם לאבני נזר. נראה בפנים, בשו"ת הר צבי שמביא את אבני נזר בפנים. בואו תראו. המגן אברהם סימן למטה, סעיף קטן ד' כתב, וזה לשונו. נראה לי, זה מי שנקטעה ידו השמאלית, אף על פי שאינו בקשירה, קשה לכתוב תפילין. דגברא בר חיובה הוא, אלא פומיו דקאיבלה. הנה מדברי המגן אברהם לכאורה מבואר, שמישהו פטור מן המצווה מפני האונס, שאינו יכול לקיים מצווה זו לעצמו, נקרא שפיר בר חיובה. וראיתי בספר אבני נזר, שכתב, לדברי המגן אברהם האלו, סותרים ממה שכתב בבית יוסף, בשם הקולבו והרשבץ, בדין חרש המדבר, ואינו שומע. דאף שהוא פיקח לכל דבר, מכל מקום, לעניין תקיעת שופר, זה בשמיעה טליה מילטה, לב בר חיובה הוא, ואינו מוציא לאחר. בא אבני נזר, ואומר, יש לי ראיה נגדך, מגן אברהם, מרן השולחן ערוך, בשני מקומות, לגבי חרש בתקיעת שופר. חרש המדבר ואינו שומע, פטור מתקיעת שופר. למה? כי מצוות תקיעת שופר, מה אנחנו מברכים? מה אנחנו מברכים בתקיעה? לשמוע כל שופר. כלומר, עיקר מצוות התקיעה היא שמיעה. אז מי שאין לו אוזניים, אין לו מצוות תקיעת שופר. עכשיו, נשאל את השאלה אם יכול להוציא אחרים, הוא תוקע מיוחד, יודע לתקוע טוב. יכול להוציא אחרים, אומר מרן השולחן ערוך, אפילו אם מתקע לאחרים, לא יצאו ידי חובה. למה? בגלל שהוא לא מחויב בדבר.
ומי שלא מחויב בדבר אינו מוציא אחרים מדי חובתם. לכאורה, המגן אברהם חידש שמי שלא מחויב בדבר בגלל מום טכני, נקטעה ידו, חרש לחרשת שלא יכול להגיד בית חלוץ הנעל, זה לא מעכב בחיוב של המצווה, כך אמר המגן אברהם. אם זה נכון, אז גם פה נגיד שמי שאינו שומע את התקיעה, יכול להוציא אחרים מדי חובתן. תגידו גם, הוא שייך במצוות תקיעה, רק האוזניים שלו כבדות, הוא לא מצליח לשמוע, כמו שאמרת לגבי חרש וחרשת בחליצה, שהוא כן שייך בחליצה, רק הוא לא יכול להגיד בית חלוץ הנעל. ואמרת אותו דבר לגבי קשירה, שמי שלא יכול לכתוב, שמי שלא יכול לקשור ביד שמאל בגלל שידו השמאלית נקטעה, אתה אומר שהוא יכול לכתוב תפילין, כי הוא שייך במצוות תפילין, רק אין לו יד. אז תגיד אותו דבר בענייננו, שמי שלא שומע יכול להוציא אחרים מדי חובתם בתקיעת שופר. ולמה מרן השולחן ערוך אמר שהוא לא יכול להוציא אחרים מדי חובתם? מוכח, אומר אבן נזר, שברגע שטכנית הוא לא יכול, זה מפקיע ממנו את החיוב. מפקיע את החיוב. אם אדם את המציאות בגוף שלו לא יכול לקיים את המצווה, יצא ממנו החיוב. זה לא רק, זה לא רק שהוא פטור, אלא יצא ממנו החיוב, החיוב שלו פוקע ממנו, והוא לא יכול להוציא אחרים מדי חובתם. הבאתי לכם פה את שתי המובאות בעניין חרש בתקיעת שופר ובקריאת המגילה. בואו תראו, שולחן ערוך סימן תף קוף פייטט. חרש שוטה וקטן פטורים, וחרש אפילו מדבר ואינו שומע, אינו מוציא. לכיוון דאינו שומע, לא בר חיוב ההוא. המובאה השנייה זה הלכות מגילה ופורים סימן תף רש פייטט. היא אחד הקורא ואחד השומע מן הקורא יצא ידי חובה, והוא שישמע ממישהו חיה בקריאתה. לפיכך אם היה הקורא חרש או קטן או שוטה, השומע ממנו לא יצא. טוב, רבי עקיבא רגב כבר קראנו, אני אעבור עכשיו לנושא הבא, שהכל הכל עניין אחד, עניין קידוש, עניין קידוש בפלג המנחה. תראו איך שזה מתקשר, הכל עניין אחד, ספירת העומר ותפילין וחליצה, נכון? תראו איזה נושאים היום עברנו. שימו לב, כן, בבקשה. מביא אבני נזר. אבני נזר. אבני נזר. הרצבי מביא את אבני נזר. זה המחלוקת בין המגן אברהם לאבני נזר. האם יכול לכתוב או לא? אבני נזר אומר שהוא לא יכול לכתוב. למה? כי ברגע שאין לו יד, הוא מופקע מהמצווה. מה הוא מביא ראיה? מחרש לגבי תקיעת שופר. התשובה היא, אתה צודק. אתה צודק, הוא יכול להניח תפילין של ראש, אבל אתה יודע שתפילין של ראש ותפילין של יד זה שתי מצוות שונות. שתי מצוות שונות לגמרי. יש זו מצווה וזו מצווה. אז אתה צודק שבתפילין של ראש הוא שייך. אז הוא יכול לכתוב תפילין של ראש, אבל הוא מדבר לכתוב על תפילין של יד. פרשיות של תפילין של יד. וזה מצווה בפני עצמה. אתה לא יכול להרבב את שתי המצוות, להגיד אני שייך בראש, הוא שייך בראש, תגידו שזה גם מלא יד. זה לא נכון. בסדר? כן, הוא לא יכול לקיים. טוב, עכשיו הנושא שרצינו לדבר עכשיו, שקשור גם בעניין הזה, עניין קידוש בפלג המנחה. אתם יודעים שבפלג המנחה אפשר לקבל שבת. אפשר לעשות קידוש. שאל אותי יהודי, דווקא פה בעיר הזו, כשהייתי לפני שנה, שנה וחצי, באתי, התפללתי שם בבית הכנסת הספרדי פה, אז הוא שאל אותי שאלה מעשית. יהודי מהמקום. אחר כך תראו שכבר השאלה הזו מוזכרת בגדולי הפוסקים. הוא אומר שהוא מגיע לבקר את אמא שלו בבית אבות, אמא שלו אישה מבוגרת, זקנה, שלא יודעת לעשות קידוש. היא נמצאת בבית אבות, וכל יום שישי הוא נוהג לבקר אותה. אני רוצה שהוא יעשה לה קידוש. אבל איך הוא יכול לעשות לה קידוש? הוא חוזר ברכב, הוא לא ברגלי, הוא מגיע בכניסת השבת, סמוך לשבת, בא אליה, אבל היא מקבלת שבת מבעוד יום, מזמן פלג המנחה. היא מבחינתה קיבלה שבת, אבל היא לא יודעת להגיד את הקידוש, היא לא מכירה את הנוסח. אז הוא שאל אותי, האם יש אפשרות שאני, יהודי, שלא קיבלתי שבת, ואני נוסע ברכב שלי עדיין, לעשות קידוש בשביל יהודי שקיבל שבת? שאלה מעניינת. הרי באותה שעה שאני עכשיו אומר בשבילך קידוש, אני לא שייך במצוות שבת, אני בשבילי זה חול גמור. זה בעצם השאלה של הבית הלוי, שהבית הלוי רצה לברך ספירת העומר להוציא ידי חובה. הוא פטור בגלל שהוא שכח יום אחד. הוא רוצה לספור ספירת העומר בשביל מישהו שכן חייב. גם פה אני רוצה לעשות קידוש בשביל מישהו
האמא שהיא מתקשה בקידוש, אבל היא קיבלה שבת, אני לא קיבלתי שבת. האם אני יכול או לא יכול? לכאורה זה תלוי בכל מה שדיברנו עכשיו. אם נגיד שכל זמן שלא קיבלתי שבת, אני מופקע ממצוות שבת, אני לא יכול להוציא אותך ידי חובה. כי חסר לי את הנתונים, אין לי שבת. אבל אם נגיד, לא, אני לא מופקע. חסר נתונים, זה חלילה וחס, זה כמו אחד שאין לו יד, שלפי המגן אברהם, הוא יכול לכתוב תפילין. גם פה, מה הנתונים שחסרים לי? לא קיבלתי שבת. אבל עדיין אתה שייך במצוות, כל ישראל ערבים זה לזה. אתה לא צריך, אתה לא ערב לחברך שהוא ישמור שבת? ודאי שאתה ערב לו. נכון שאני עצמי לא מחויב במצוות שבת, אבל אני חייב לך. אז לכאורה אני יכול לעשות. תראו עכשיו טוב, שאלה מעניינת. תראו מה כותב רבי עקיבא איגר. קודם כל יש לנו על זה בהערה על השולחן ערוך רבי עקיבא איגר מפורש. תראו מה הוא כותב. מסתפקנה. רואים? אם אחר שלא קיבל עליו שבת, יכול להוציא לקדש למי שקיבל עליו שבת. ויש לומר, ולזה שלא קיבל והוא חול אצלו, הווה כי אינו מחויב בדבר, כי היי די ירושלמי, הוא בא בתוספות יבמות, הוא דלת. בן עיר אינו יכול להוציא בן כרך, והרי אינו מחויב בדבר. או דאח העדיף, ובידו להביא עצמו על ידי חיוב, לקבל עליו שבת. וצריך עיון לדין. בכל זאת יש הבדל. מה ההבדל? אותו אחד שדילג יום אחד את הספירה, הוא עבוד. איך הוא יכול לחייב את עצמו? רק בשנה הבאה. שנה הזאת, זהו, הוא מנוטרל. הוא לא יכול לחייב את עצמו. פה יש אפשרות שהיהודי הזה יקבל על עצמו שבת כל רגע. אם הוא יקבל על עצמו שבת, אז הוא ראוי. אז יש פה לפחות מושג של ראוי. עכשיו אני ראוי לקבל שבת. אם אני ראוי לקבל שבת, אז אני יכול להוציא אותך ידי חובה, אפילו שלא קיבלתי, כי זה ראוי. או אולי נגיד, כל מה שלא קיבלתי, אני לא יכול להוציא אותך ידי חובה. הוא נשאר בספק, וצריך עיון לדינה. לעומת זאת, ראיתי בשו"ת צליעזר, שהכריע שאפשר, תראו את הלשון שלו. היוצא לנו מכל האמור לדינה. לשפיר יכולים המתנדבים בבית החולים, להוציא ידי חובה קידוש את החולים, הגם שהם בעצמם עדיין לא מקבלים עליהם את השבת, כדי שיוכלו לחזור לבתיהם ברכב. אם מישהו הועיל הוא בדרך כלל למנה חיובה בקידוש, ושכך הוא עדין עולי בדקם ופוסקים בכל כיוצא בזה, ואם מישהו שביכולתם בחם במיוחד לקבל עליהם את השבת בכל רגע, ולהתחייב בחובת הקידוש. אשר על כן, גם החולקים באלמה יודו בחם, והכל מטעם ערבות. כלומר, הוא מתכוון להגיד כך, הרי מרן השולחן ערוך כתב שמישהו חרש שלא שומע לא יכול להוציא אחרים מדי חובתם בתקיעת שופר. כך אמר מרן. רואים אנחנו שאם מבחינה טכנית הוא לא יכול לקיים את המצווה, הוא לא יכול להוציא אחרים. אבל פה אצלנו זה יותר טוב. למה יותר טוב? כי שם החרש לא יכול להביא את עצמו למצב של חיוב. מה הוא יעשה? יפתח את אוזניו? זה לא תלוי בו. האוזניים סתומות. הוא לא שומע. מה הוא יעשה? הוא לא יכול. פה יש אפשרות. מה האפשרות? עכשיו אני אגיד על עצמי, הרי אני מקבל על עצמי שבת, תוספת מחול על הקודש. באותו רגע שאמרתי את זה, קיבלתי שבת. נכון, אני אהיה מנוטרל, לא אוכל לזוז מפה. לא משנה, אבל אני יכול לקבל שבת. אז יש פה ראוי לקבל שבת. זה הרבה יותר טוב ממרן. אז אומר הציץ אליעזר, נראה שאפילו מרן השולחן ערוך, שחידש, שאם יש לנו דבר שהוא טכני, הוא גורם לעצמך להיות מופקע מהמצווה, זה דווקא כאשר אתה באמת לא יכול להכניס את עצמך לחיוב. אבל בקידוש אתה יכול להכניס את עצמך לחיוב. כל רגע ורגע אתה יכול להוציא אחרים מדי חובתם. וכך באמת אני הוריתי לו. אותו יהודי אחר כך התקשר אליי, עיינתי, אמרתי לו שבאמת הוא יכול להוציא אותה ידי חובת האמא, שהיא מתקשה בקידוש, והוא נוסע לבקר אותה מדי יום שישי, בעניין פלג המנחה. יכול, אז צריך לדעת רבותיי, שזמן פלג המנחה, צריך לדעת זה לכולם. בלוחות כתוב פלג המנחה, 6-5 דקות היום. זה לפי האשכנזים. יש הבדל גדול בין פלג המנחה של הספרדים לאשכנזים. לפי דעת מרן השולחן ערוך, פלג המנחה שלנו הוא בערך 20 דקות יותר מאוחר מפלג המנחה שיש בלוחות. אם פה כתוב 6-2, אתמול ראיתי פלג המנחה לפי הגאון מבינה, 6-2 דקות, לפי דעתנו זה 6-22.
לא לסמוך על זה, ולא לברך ברכה לבטלה, ולא להדליק נרות בברכה בזמן ההוא, ולא להתפלל ערבית בזמן ההוא. לכן אז זה הדרך. קבלת שבת אפשר לעשות רק אז, קידוש אפשר לעשות רק אז. טוב, אצלכם זה לא מעשי, אבל יש הרבה משפחות שעושות את זה מוקדם. ביום שישי צריך לדעת שזמן קבלת שבת של פלג המנחה מותנה לשעה בערך שעה ורבע, היום, שעה ועשר דקות זמנית לפני צאת הכוכבים, היום. שעה ועשר דקות. אז היום תשקיעה 7:30, 6:20. ולפי הגרעה זה יוצא 6. כי הם עושים מודדים שעה ורבע זמנית לפני השקיעה. מרן השולחן ערוך בסימן רש למד ג' אמר שמודדים שעה ורבע זמנית לפני צאת הכוכבים. לילה. אז זה בדיוק ההבדל. לילה וצאת הכוכבים. לילה ושקיעה זה הבדל בפי זמניות 16 דקות, 17 דקות. זה בדיוק ההבדל. אנחנו מודדים את זה מזה. אתם יודעים, יש שאלה נוספת שקשורה בעניין הזה. מי שמתפלל מוקדמת בליל שבת, וקיבל על עצמו שבת בפלג המנחה, ורוצה לעשות קידוש, מכר הדין מותר לו לעשות קידוש בזמן פלג המנחה, אפילו שלא הגיע הלילה. תשאלו, איך מותר לו לעשות קידוש בזמן פלג המנחה? פלג המנחה זה תוספת מחולל הקודש. זה לא שבת ממש. זה תוספת מחולל הקודש. תוספת מחולל הקודש, זה דאורייתא או דרבנן? מה? מה אתם יודעים? דרבנן? דאורייתא? מי יודע משהו אחר? הכי טוב זה תמיד להגיד מחלוקת. אתם לא מכירים את הפטנט הזה. תמיד תהיו צודקים. התשובה היא, זה מחלוקת גדולה בראשונים. לדעת רוב הפוסקים, תוספת מחולל הקודש זה דאורייתא. לדעת הרמב״ם, תוספת מחולל הקודש זה דרבנן. בסדר? מחלוקת בין הרמב״ם לראשונים. עכשיו, אנחנו לא יודעים כמו יהיה הלכה, אין לנו הכרעה. עכשיו בואו נשאל, מצוות קידוש היא מצווה דאורייתא. התורה אמרה, זכור את יום השבת תקדשו. זכור זה זכור בדברים, להגיד קידוש. מתי התורה אמרה לעשות את הקידוש? בשבת. עכשיו לפי הרמב״ם, אם התחלתי את השבת מזמן פלג המנחה, נו, זה שבת? מדאורייתא זה לא שבת לפי הרמב״ם. רק מדרבנן זה שבת, נכון? שתוספת מחולל הקודש לפי הרמב״ם, זה רק מדרבנן. אז איך מותר לאדם לעשות קידוש מדאורייתא, שהוא חייב במצוות קידוש מדאורייתא, בזמן פלג המנחה שזה רק דרבנן? איך מועיל קידוש מדאורייתא לדרבנן? מילא לפי דעת הראשונים, שמצוות הקידוש היא שפלג המנחה, תוספת מחולל הקודש זה דאורייתא, אז מובן. אחרי שהתורה אמרה שתוספת מחולל הקודש מקבל תוקף של שבת מדאורייתא, אז מועיל לעשות קידוש. אבל לפי הרמב״ם שזה לא מועיל, זה רק מדרבנן, איך מועיל לעשות קידוש? קושיה חזקה. תראו מה כותב המגן אברהם, סימן רש למ"ז על השאלה הזו. תראו מה כותב המגן אברהם. כתב המגיד משנה. אף על פי שמבעוד יום קידש או הבדיל, מותר לו לערב לאכול בקידוש זה, ולאכול ולעשות מלאכה בהבדלה זו. וזה דעת קצת מן הגאונים, לכן קצת מן האחרונים, דברי רבינו וכן עיקר. לכן כתב בית יוסף סימן רש ע"א בשם הרשב"א, ובמרדכי פרק ב' במגילה כתב, למען דאמר תוספת שבת דרבנן, אפילו הכי יוצא משחשיכה בקידוש זה, כיוון דבשעה שמקדש יבוא אחר כך לחיוב דאורייתא, היום שם שהאריך. פה המרדכי מתרץ את השאלה שלנו. איך אפשר לעשות קידוש מבעוד יום? הרי מבעוד יום זה רק דרבנן, והרי הלילה זה חיוב דאורייתא, והרי דרבנן לא מוציא דאורייתא. מתרץ המרדכי שזה מועיל, למה? כי החיוב של לילה יבוא ודאי. אפילו אם לא תעשה כלום, הלילה יבוא. בין אם תסכים, בין אם לא תסכים, תגיד שמש בגבעון דום, לא יעזור לך כלום. השמש תשקע והלילה יבוא. על אפך וחמתך הלילה יבוא. כלומר, זה בלשון הגמרא נקרא, זמן ממילא קעתי. אז מה אם יבוא? דבר כזה שיבוא ממילא, מועיל לעשות קידוש מדרבנן על דאורייתא. כי הזמן של דאורייתא ודאי יבוא. זה כאילו ש...
אני נמצא עכשיו בסברה הזאת של דהורייתא. כך אומר המרדכי. מזה למדתי גם סברה נוספת להגיד לאותו יהודי שרצה לקדש לאמא שלו שזה יועיל. למה? שוב חוזרים לדברי המרדכי. זמן ממילא קעתי. לא רק השאלה, אני אשמע עוד, אני מיד אשמע את השאלה שלך. שאלה נוספת שקשורה לשאלה הזו. ילד קטן שנעשה בר מצווה בליל שבת. הוא יודע שהלילה הזה בליל שבת הוא בר מצווה. האם מותר לו לעשות קידוש מבעוד יום, פלג המנחה מזמן של תוספת מחול על הקודש? או לא? נכרואה לפי המרדכי כן. לא רע, לא כך הלך לך היום. אני אסביר למה. נכרואה, תקשיבו. נכרואה, לפי מה שאמרנו עד עכשיו, לפי מה שאמרנו עד עכשיו, אפשר להגיד שכן. למה? כי איך אמר המרדכי? זמן ממילא קעתי. אנחנו בטוחים שהלילה יבוא. וכשהלילה יבוא הוא יהיה גדול, אז הוא יכול להוציא את עצמו. דווקא בזה חותני הרב שחידש שלא מועיל. גדול שהוא עדיין לא קיבל שבת, אבל הוא גדול. מועיל הסברה הזו של המרדכי שהזמן יבוא. אבל אם הוא מופקע לגמרי מהחיוב, קטן הוא לגמרי לא בר חיובה. ורק כשהוא נעשה גדול אז הוא נעשה בר חיובה. אז כל מה שהוא עשה קידוש, בפלג המנחה זה קידוש של קוף, מעשה קוף באלמה, סתם אמירת דברים בלי שייכות למצווה. לא אומרים זמן ממילא קראתי בקטן שיגדיל. לפי זה הלכה למעשה, קטן שיגדיל בליל שבת צריך להקפיד לכולי אלמה לעשות הקידוש בלילה. לעומת זאת גדול, אפילו לדעת הרמב״ם שמצוות הקידוש היא דאורייתא ומצוות תוספת מחול על הקודש היא רק דרבנן, אפשר לעשות קידוש מבעוד יום, כי הזמן ממילא יבוא. סיכום ההלכה, אפשר לעשות קידוש, להוציא ידי חובה את האישה המבוגרת ההיא, שלא יודעת לעשות קידוש, היא קיבלה שבת, אני לא קיבלתי שבת, אני יכול להוציא אותה מדין ערבים, ערבות כל ישראל ערבים זה לזה. עסקו ואמצו.